אז ככה באמת לאנשים אחרים שמתעניינים ושואלים אם האונליין עובד, אם זה יעבוד לי, לא יעבוד לי, איך את מרגישה? אני מבינה את הבעיה שלך בכל, הצלחתי להבין את האתגר שלך בכל? כן, כן, בטח. הצלחתי לתת לך תרגיל שפתר לך את הבעיה? נכון? כן, כן, בהחלט. לגמרי. זאת אומרת שאין ספק ש... כן, אני אחזור. מצוין, מעולה. את יודעת, זה מאוד עוזר, כי יש שירים שהם כאלה באוקטבות. מעניינת לבוא גם למפגש הבא, להביא, תבחרי את השיר, תבחרי בדיוק את המשפט עליו ותביא אותו. ולעניין, את ממליצה לאנשים ללמוד אונליין, זה יכול לעבוד? כן, כן, זה עובד, זה עובד, זה גם נוח. תראי, אני מתל אביב ואת מחיפה, זה... לגמרי. זה ממש... מהמם. כן, בהחלט. יופי. בהחלט אני ממליצה. יופי, אז שמחתי שיכולתי לעזור לך אפילו קצת. ותבואי... אני ראית את התוצאות שבוע הבא. יאללה, מעולה.